Disco, the one and only.
מה שאני מעלה, או אתה לא רואה את זה? Amen.
היום אנו מביאים למנוחות האמא לוסי וחשוב רק להסביר שכבר אמרו את הברכה דיין האמת ואפילו קראו קריאה מכיוון שמדובר כאן באמא של המשפחה המנהג ירושלים זה לקרוא קריאה הילדים וכל השאר הקרובים גם כן. אני אסביר באנגלית מה שעשינו. Today we are bringing Lucy to her final resting place and the family to our kriya to render their garments because the children have to render their garments for their mother. קרן, בבקשה. אמא, כמו לי על הקבר של מאיה ורינה, עצמתי את העיניים והתפללתי שתתעוררי. לא נצטרך לעבור את הכאב הזה פעמיים. מה אם אמא לא תתעורר? באתי כבר את החיות שלי, אני לא מסוגלת. לא מסוגלת להגיד את זה. הלב שלי כבר כל כך מבצער. אני משותקת מרוב הכיף. לאבד אימא זה כמו לאבד חיים. אי אפשר להתקדם מפה. אני לא רוצה לעבור הלאה. אני לא רוצה לשכוח. עכשיו אני אצטרך לתפוס שני תפקידים בבית. וזה שאף אחד לא הכין אותי. עברנו דרך יחד. עבדנו על הקשר שלנו. ובנינו אותו, עד שנהנו חברות הכי טובות, ונהנות מהביחד. לימדת אותי כל כך הרבה, בלי ששמתי לב, ודאגת לי בכל דרך אפשרי. היית הדבר האחרון שנשאר לנו כמשפחה, והחזקת אותנו ביחד כמו דרך. אמי שיגיד לנו יותר מה לעשות, או לשים אותי במקום. כולם יעברו הלאה, ורק אנחנו נשאר מאחור, עם החור הזה שאי אפשר למלא. אמא, תמיד הייתה שרה, המלך הגואל. בני השינה שהיינו קטנות, ומודה אני בבוקר. אני נסה להעביר את המסורת גם לילדים שלי. אפילו באלף מילים, אני לא אוכל לסכם אותה. אפילו לא אנסה, אי אפשר, אמא זה הכל. מעכשיו אני צריך להדיק נרות שבת הבא. אמא, תמיד אמרתי שאת מחכה לנכדים, להיות סבתא. עכשיו בחיים לא יזכו להכיר אותה. וזה אמא היא. אני מבטיחה שאני אספר להם הכל. אמרתי שגם אם אני אתראה את הנמצא בה, תקריא אותי, תקריא את האחריות על עצמך, ללמד את הילדים של האנגלית ולקרוא להם ספרים באנגלית. אני תמיד מחכה לשירי שבת שאנחנו נשארות יחד, כל הבנות בלב שבת. עכשיו נראה אני וטלי, מחמש ירדנו לשתיים. כמו שכולם יודעים, אין על אוכל של אמא. אין מה להוסיף למשפט הזה, כי הוא פשוט מובן. כל דבר שאני יודעת על בישול, היא בזכותך. ותמיד אומרים שאני בשלת טעים. הלכתי לישון במיטה של רינה, בחדר עם טעם. לא מאמינה שאבא עכשיו יש לי מבט.
רואה את התמונה המשפחתית על יד המיטה שלה. אני זכרת שאנחנו כבר לא. כל אירוע שהיה לנו תמיד ידע שאני אחפש את הפנים שלך בקהל ואת תהיה שם. הדאג שנהיה קרובים, תמיד. היו דברים של המשפחה וזה היה מעל הכל. בזכותך היינו כל כך קרובים. ירו בך פעמיים. ונלחמת על החיים שלך, תמיד. הייתי שם חזקה. מהילדות, מהילדות שהייתה לה, לא פשוטה, ועד הרגע האחרון. תמיד שהיית מביאה אותי לכושר ביחד איתך, ועם כל הסכנות. היית מתגאה בזה שבת אותי. שם עולה למיטה שלך ומוטש, שירי סדש, ולא התעורר. מי ילווה אותי לחפרה בחתונה? אני לא אוכל לחזור לשקרה. לא מעין להגיד שאני תיאגיע, אני לא מעכלת שזה נגמר. ואני לא יודעת איך לסיים את ההספט, כי לא משנה איך אני אסיים, אני בחיים לא אצליח להכניס הכל. אי אפשר לסכם אותם במינים, אני לא אוהב יומה. עוד זה מדבר וזה בא. אמא תמיד צודקת, אם היא אומרת להביא מעיל, צריך להביא, כי היא תמיד יודעת אם ירד גשם. אמא תמיד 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 צודקת. נרות שבת, מי תדליק. שבת שלום to everyone. הייתי את המור ג'ויה אופדן. רק בתמונה, מסכנה של התיק רחצה. שניים מתו מפצעיהם, אחד במצב אנוש, אבל בחיים. אף אחד לא מספר לנו אם זה הם, מגיעים לזירה. מביאים את תעודת זהות של מאיה. עוד לא מאמינים עד שרואים, אבל לא נותנים לראות. נוסעים לבית חולים, איך אבא הצליח לנהוג, אני לא יודעת. מגיעים, ממתינים. מכניסים אותנו לטיפול נמרץ. אני רואה אותך וזה מאמת את הנתונים. איך מספידים, אמא? איך מסכמים, אמא, בהספק? תחשבו על אמא שלכם רגע, ואם אתם יכולים לסכם אותה בכמה פסקאות. אני מדברת עם משפחה שנותרה, חברים, אנשים זרים שכתבו לי שגם שתלו קרובים. ומנסה להבין איך הם נרדמים, והטיפים עוזרים. אני מחפשת טיפה של הזדהות. אבל יש עוד סיטואציות כאלה שאיבדו שני אחים, ואז רואו את אמא שלהם מפרפרת ולחיים למוות, ואז גם אמא מעטים. יש עוד אנשים שהיו צריכים להחליט החלטות כמו שלנו? יש לי חדר ענק ומאמן שהייתי פה עם רינה. רינה קנתה לי יום הולדת עם שרה שעשתה קשתות בכל החדר. כשהייתי קמה, הייתי אומרת וואו, איזה חיים מדהימים יש לי. עם רינה לצידי וכל המשפחה והחברות המדהימות שלי, הכל היה לי טוב. שאלו אותי הקשיים שלי וכל מה שיכולתי לגרד זה הציונים שלי והבגרויות או משהו כזה, באמת היה לי הכל. איך הולכים מהכל לכמעט כלום? איך אני מצליחה לצאת מהמיטה? הדבר היחיד שמוציא אותי זה אבא קרן ויהודה, ואיך שאמא שנה את זה שישנתי עד מאוחר. תרומת איברים, אולי זה מה שהשם רצה. מצילה עוד אנשים. הלב שלך יפמפם אצל מישהו אחר. הריאות שלך ינשמו אצל מישהו אחר. הכליות שלך, הכבד שלך, הקרניות שלך. אצל אחרים, אבל ממשיכים לפעול. במצב רפואי נדיר, בן אדם נדיר. תמיד ידעתי שאני יכולה לפנות אלייך אם משהו באמת קורה. אם רבנו, תמיד ידעתי שאת אוהבת אותי. כתב לי פתקים והשארתי בתיק או ליד המיטה. שמרתי את כולם. אני לא מסוגלת להאמין שלא יהיו עוד. לא תהיה נשיקה בשביל הילדים שלי, לא יהיו צמות לאירועים, בבית חולים עשיתי לך צמה. אמא, את טבעת על האצבע. אמא, העיניים היפות שלך, סכיזו. אמא, תמיד שאלת איך לעזור בתקופות אומץ. אמא, מכינה לי אוכל ומסדרת לי את החדר. אמא, פרצוף בקהל כל פעם שהייתה לי הצגה. אמא, קופי פייס. אחות, תראו לי את קרן. אבל אמא, יש רק אחת. אמא, מי תעזור לי כשאני צריכה? אמא, האישה הכי חזקה. אמא, מי יהיה חזק בשבילנו? אמא, הכי יפה.
אמא, היופי טבעי, היית אומרת, העיבור רק לביטחון עצמי. תמיד לשאוף להיות יותר טובה. להציע יותר עזרה, לפרקן על שיפור קטן. אמא, הכנת את האוכל הכי טעים, ודאג לאוכל צמחוני. אמא, חיכוכים הכי עוצפים. אמא, מוציאה קינים, טובעים, אמא. אם היה לי חלום רע, היית לי נכנסת לחדר שלך בלילה. בגילי שש היו לי המון, אז כל הערב נכנסתי. אמא, מי תגן עליי עכשיו? אמא, האצבעות הכי יפות. שמרת על כושר, עזרת לנשים אחרות עם תינוק חדש. היית דואגת שיפעל יותר בבית. היינו רבות ומשימות. אמא, תמיד הגנת עליי בדברים רעים. אמא, שרתי המלך הגול כל לילה. אמא, אישה של חוסן. אמא, יש שיחות שאמרת שתשמרי לזמנים שיצטרך. תמיד ידעתי כשילד, יהיה לי כל כך קל כי יהיה לי אותך, ועכשיו אין. הלוואי שהנכדים שלי, הנכדים שלך יהיו דומים לך. אמא, מי תלמד אותי לגייס בגדים? אמא, עזרתי בשיעורים. אמא, היית כל כך חכמה, למדת יפנית. אמא, כל חייך עזרת אנשים. איך אני במקום הזה שוב? המצב שאני לא יודעת אם עוזר להתפלל. כל חב הוא אמא. ממש חצי מהמשפחה. אמא, תמיד עודדת, רק רציתי שתהי גאה. תראי כמה אני אוהבת אותך. התפילות שבת בערב, באיזשהו שלב התארתי. אמא, הכל הכי יפה בעולם. אמא, אהב ללמד. אמא, כמה חשוב לך המשפחה. אמא, בשביל גבי אנסטר. אמא, חיכית לחתונה שלי. לא הכל היה צריך להיות מושלם. קצת זה מספיק. אמא, מכינה אוכל בלי מתכון ותמיד יוצא טוב. אמא, היית אומרת... את ברכת השבת, כל ערב שבת אחרי ארוחה, כדי להגיד לנו משהו טוב על עצמנו. אמא, היה לא חשוב לצאת את דייטים איתנו כדי להתעדכן. אמא, לא שיתפתי אותך מספיק על החיים שלי, וכל מה שתמיד רצית לדעת זה עוד. עכשיו את ידיעה הכל. בחיים לא אשכח. אם היה לי חלום הזוי, היה לי חלום הזוי, שאני אהיה בסוף קורס בצבא, וכל המשפחה תהיה שם עם דגל, אל תהיה שם הפרצוף בקהל. אמא, מגיל 12 התחלתי לשמור כשרות, כל כך חשובה לך הדעת, ומצאת אותו בעצמך. אמא, הייתה לך חשובת צניעות. אמא, אהב שבת מלוכה, שיעורים של תורה היית הולכת אליהם. אשת חיל מזמור לדוד, ידיד נפש, דברי תורה. אמא, בדיון תמיד היית מעלה את הצד השני, לקבל את כולם. If there's too much stress, let something go. לכבד כל אחד וכל דבר. Definition of a good person. אהב לאכול בריא וירקות. אהב לצאת להליכות עם חברות. אמא, תמיד חיכית שיהיה לי כבר חבר. כל המתכונים שהשתמשנו בהם, העמודים מלוכלכים. אמא, לימדת אותי לבשל. אמא, תמיד רצית שאחייך לעברך. אמא, אמרת תודה על הכל. אמא, תגידי לי שזה חלום רע. אני לא יכולה להיות פה שוב. קדיש. אמא, אמרתי לשמור על עצמי. אמא, כל כך צנועה, אני לומדת עלייך עוד דברים. אמא, אמרה לי, מודה אני כל בוקר, כל בוקר. הייתי רוצה שאני אקום יותר מוקדם ונצל כל דקה ביום כמו שאת. אמא, איפה את עכשיו? שאני הכי צריכה חיבוק. עם כל החלומות הרעים על המכונית, ואני לא מצליחה לישון או לקום או לצאת מהמיטה, או להיות לבד או לאכול, לתפקד, להיות חזקה, זריזה, לקחת יוזמה, להיות כמוך. ניסיתי לשיר. אף פעם לא יהיה אמא טובה כמוך. אנחנו תוצרת של שני אנשים מדהימים. לא קיבלת בעצמי עצבה, לא קיבלת הרבה מסיבות גדולות. איך מספידים, אמא? אמא תמיד אומרת שאנחנו שתי טיפות. תמיד זיהו אותנו. אני גאה להיות טובה לך. אמא, השפעת על כולם. היית אמא עבורו כולם. איך נזדקן? חבו אמא, הן משכנעות. אמא, רצית שאני אשב זקוף. אמא, לא הורדת את הדבר. החיבוק האחרון כמעט הרגיש אמיתי. ואין לי מספיק מילים כדי להיפרד ממך. אני לא רגילה לראות את אמא החזקה שלי. מה אני מורה לעשות עם עצמי? מלא יבנות, מקווה שעכשיו את מבינה אותי. תמיד אמרת לנו להסתכל על הטוב. תנו לנו טוב. אמא, היית אומרת,
היית תמיד אומרת לנו ברכה אישית. אמא, מצאת טוב בכל אחד. אמא פמיניסטית, אהב שקראתי מגילה בפורים, לקריאת נשים. אני כל כך מצטערת שלא קראתי השנה. נגיד קדיש, יש לנו כוח. אמא, כשאני ממש חולה, היית מטפלת בי לצידי, לא היית עוזבת אותי. אמא, מה נזיקה לי את היד? אמא, רק היית שומעת את הרעש של הקיא, וכבר הייתי שומעת אותך רצה מהמיטה שלך ישר אליי, כדי להחזיק את השיער. אמא, מכינה לי אוכל כדי להחלים. אמא, היה לך חשוב שאני אוכל ויהיה בריאה. כמה היה לך חשוב שאני אהיה בריאה. אמא, אוהבת לדבר בעברית, ותמיד צחקתי על המיטה הצרפתי שלך עם הרייש. אמא מביאה לי אוכל והפתעות להצגות. אמא, הבעות פנים שלך היו בולטות, אף פעם לא רפויות. כשחיבקתי אותך בבית חולים, זה כמעט הרגיש רק כמו חלום רע, ואת ישנה. ואני מתגנבת אצלך לתוך המיטה, ועוד מעט יהיה בוקר, ואור, והכל יהיה טוב. אנחנו יודעים כמה אהבת את השינה שלך. בשולחן שבת היית מבקשת שנעשה סבב. משהו טוב שעשיתי, משהו טוב שעשו לי, משהו טוב שעשה לי הקדוש ברוך. אני מפחדת להיות אדומת רגשות. אמא, אחרי כל מה שעברת בחיים, עדיין היית מסוגלת להרגיש ולהביע רגש. אמאות של החברות ואמרה נחמה, אבל אף אחד, אף פעם לא, אף פעם לא יוכלו להיות אף, אפילו לא קצת. אמא, השיניים שלך עם השם עם הכתם הלבן. אמא, האהבה שלך לטיולים בארץ. אהבת גם לטייל בעולם, אבל אין מקום כמו ארץ ישראל. תמיד תחשוב על דברים מראש, לא לדחות דברים לרגע האחרון. אמא, היית רוצה שאני אתקן אותך תמיד מראש, כדי שתהיי מעודכנת ותדעי איך להראה. מי יתקן אותך בזה? Always thinking of others. אני פשוט לא מסוגלת להבין על מה את חושבת עכשיו, איך את מגיבה. איזה ערב התעוררות ביחד, אבל חתכנו לקצפת. שאלת אותי אם אני רוצה שתגיעי, לא ידעתי אם זה משהו שעשה עם חברות או לא. ברגע האחרון אמרתי לך להגיע. ברור שעזבת את הכל כדי להגיע, אמא. כשהדג המטומטם שלי מת ובכיתי, היית שם כדי לחבק אותי, הכי חזק. למה את לא יכולה להיות פה עכשיו, כשאני מאבדת אותה? אמא, אמרנו שנלך ביחד לקנות דג חדש, עוד לא הלכנו. You believe in me. My favorite book, no matter what you would read to me, I look forward to taking out all the books for the grandchildren. פעם האחרונה שהראש שלי היה על הבטן שלך, היה אחרי המסלול אופניים שהסתכלנו על השמיים הכחולים. באנגליה היית בעמדת המשפיע. עברנו לארץ כי רציתי להיות בעמדת המושפע. הנה את שוב משפיע, כי את אמא שלי. הכל אני רוצה ממך, אמא. אמא, אני צריכה אותך. לא יכולתי להתחבר לכלום עד עכשיו. לא יכולתי להתחבר לכלום. פשוט היה לי הכל. לא, רק אותי מספיק כנראה. מי תלך איתי לבדיקת רופא נשים? את דואגת עכשיו למאיה ורינה, מי ידאג לנו? איך להגיב? אין כבר עוד מאוד. אני יצאתי ממך, את חלק ממני. לא חיבקתי אותך מספיק. לא נעזרתי בך מספיק. מי תביא מהחושך לאור? מי תלווה אותי אל החופה? קטע קטן מספר הילדות האהוב אליי כשהייתי מקריאה לך. Small was one of the children. It was a fox, and big was the mum fox. Small said, but what about when you're dead and gone? Would you still love me? Does love go on? Does love go on? Large held Small snug, and they looked out at night, at the moon in the dark, and the stars shining bright. Small looked at the stars, how they shine and glow. Yet some of those stars died long ago. Still they shine in the evening sky. Love, like starlight, never died. תמיד קראתם את זה שהיינו קטנות, והיית אומרת לנו שהשועל הגדול שומר על השועל הקטן תמיד. אמא, את היית האישה הכי חזקה שאני הכרתי, מנטלית ונפשית. בחיים אני לא אמצא מישהו כזאת נדיבה, יפה וטובת לב. תמיד כולם מרגישו שמחים ונופים בבית בזכותך. תמיד נתת תחושה שאת מתקם שלנו. כל החיים רק עזרת. הייתה אישה עם תינוק חדש, ובאת אליה פעם בשבוע לעזור לה עם כל הניסיון הרחב שלך. היית מארגנת שיעורים לכל אנשים באפרת כל שבת.
תמיד הקפדת לבוא לתפילות, ואני תמיד אזכור את היום טוב פסח לפני שבוע, שאת וכל המשפחה הייתם בתפילה. תמיד היה כאן חברים וחברות, והם ידעו שתהיה שם עם חיוך גדול, שתעזרי בכל מה שהם ירצו. כל החיים שלך היו רק לעזור, ועכשיו גם, שאת לא כאן, את עדיין עוזרת. עם האיברים שלך הצלת 5 חיים, ועוד 2 אנשים את רפאת שהם לא יכלו לראות. ולא היה לך מוות שהיה יכול יותר להפין אותך. היה לנו זכות ענקית שאת תהיה לנו כל השנים האלה איתך, וברור שלא משנה מה כמי תלווי אותנו בנפש. אמא, נאהב אותך תמיד, ננסה להצליח להיות אנשי חסד וחזקים כמוך. אך את היית ברמה מעל כולם. אוהב אותך תמיד. האח של לוסי, בנג'מין, בבקשה. Dear friends and family, and everyone else who has come here to show their support of our family, I and my sisters, parents, and family are truly touched by the outpouring of emotion and solidarity shown by all of you who are here today and who have lined the streets all the way here and have sent messages of support and kindness. My dear sister, Lucianne, known to most as Lucy, came from a reasonably ordinary English family, but she was no ordinary girl. Our family lived on the outskirts of London, and Lucy went to the local state school, walking just a few blocks each day to school, like many, many other kids in England. We all went on ordinary bucket and spade holidays to the same resort in Italy each year, and then later to the same place in France. She loved Marmite, cups of tea, and playing tennis. She loved competing in games with me and her sisters, and nagging our parents for sweets and treats like any other normal child. She loved hiking, gardening, and flowers. But Lucy was no ordinary girl. She had a radiant smile, and she had a fire within her that burned strong, and when she set her mind to it, she was magnificent. She decided to learn Japanese and then set her sights on Oxford University, and she achieved both of those goals. The family was not particularly observant, but she decided she wanted to become a more religious Jew. So she encouraged us to all follow her moral values and practices. And she set her heart on Leo, and they were the perfect couple. But although Lucy had a fire within her to achieve the goals she wanted, she also had a heart of gold. With her degree from Oxford, she could have chosen a route focused on materialism and wealth. But she saw a world around her where she could make a difference in other ways. Lucy started by organising educational events in the London area of St John's Wood with passion and enthusiasm. But then she and Leo turned themselves full-time towards fostering a sense of togetherness in the community, first in Hendon, a suburb of London. However, the Lucy and Leo team really came into their own when they moved to Radlett, where they nurtured a community spirit very successfully for a number of years, reinvigorating the village and leaving a lasting legacy. Despite their success in Radlett, Lucy and Leo felt they wanted to bring their children up in a more communally minded way than any village in England could offer. So they emigrated to Israel, to the wonderful community of Efrat, where people all rally round to help each other, crime is virtually non-existent, and there is a real community spirit. And then Lucy chose to give back to the community in the way that she felt she could best, by teaching English to those Israelis who wanted to improve their skills,
mentoring and cooking for those as mothers of new babies and volunteers. Lucy was also a caring, devoted mother to her five beautiful children and brought them up so that they were kind, compassionate and empathetic and could take their place to improve the society around them. To those who she befriended, Lucy was kind, hospitable and considerate and only wanted to help make the world a better place. Unfortunately, Lucy has been cruelly taken from us far too soon, but her legacy and that of Maya and Rena of kindness and doing their bit, however small, to make the world a better place will live on in all of us who also try to make the world a better place. When you do acts of kindness, remember Lucy, Maya and Rena, and think of all the kindness in this world and how we can all still do our bit to make the world a better place. The sages say that in the merit of righteous women, our ancestors were redeemed from Egypt, and in the merit of righteous women, the future redemption will come about. I believe Lucy was one of those Nashim Tzidkaniot, righteous women, and in the merit of the life she lived and the legacy she lives, we are closer to our ultimate goal. אחותה של לוסי, גבי, בבקשה. It's impossible to put into words how much my sister meant to me and how much I loved her, and it's very hard to speak here today. But my sister, Lucienne, or Fuchs as my sister Steph and I called her, was the strongest person that I knew. She handed her strength on to her family, and so we are all drawing on that strength now. Lucienne wasn't just a sister, she was also my best friend and a loving mother to my sister Steph and me throughout our childhood to the present day. Even though we lived in different countries, I knew pretty much every aspect of her life. If something bad happened, I'd call Lucienne. If something good happened, I'd call Lucienne. And if nothing was happening at all, I'd call Lucienne. She was always there for me. She used to impart pearls of wisdom practically every time that I spoke to her, without me even knowing it. When the family in London experienced a difficult time recently, she got straight on a plane and stayed with my family and then with Steph's. She provided support and love to all of us, wearing her sparkling earrings and colourful scarves. She spent her life giving to everyone and sharing her values of kindness and compassion. She and Leo built the most amazing family and life, first in London and then in Israel. She loved her faith. She loved her family. Leo, Maya, Keren, Sally, Rena and Yehuda meant everything to her. She was a phenomenal mother and inspiration to us all. We will all miss her, but she has taught us to be strong and how to carry on. Thank you to everyone for supporting all of us as we try to carry on. האח בנג'מין יקרא את דבריה של סטפני, אחותה של לוסי. I'm speaking for Stephanie, our other sister, who is heavily pregnant and has been advised not to come to the funeral. Where to start? Lucienne was the best sister anyone could ask for. Despite living in different continents, she made sure
that we were in regular contact. Lucianne would call me every Friday to find out about my week, my kids, my cooking. She was never interested in talking about herself, only about others. If I was ever upset about something, she was there and she would listen. Lucianne grew up in Hampstead Garden suburb. She looked after and helped care for me and Gabby as we grew up. Being incredibly smart, Lucianne went to Oxford University. She learned Japanese in Japan, and she kept kosher there, which was no easy feat. Whilst at Oxford, she met Leo. It was at a ballroom dancing competition. Leo and Lucy got married, then went off travelling around the world, visiting far-flung places. They lived and worked in Australia. They came back to the UK and had Maya and Karen. They moved to Efrat and essentially never looked back. Lucianne was so happy in Efrat, where she felt at home and at peace. For Lucianne, family was everything, and Efrat was the ideal, the perfect place in which her children could grow up. In Efrat, Lucianne and Leo instilled the best possible Jewish values in their children. Loving kindness, putting others before yourself, charity and respect. These values will forever live on in Karen, Tali and Yehuda. I want to end my note with a few silly but special memories of my sister. Lucianne could go to sleep on Erev Shabbat with her makeup on and wake up on Shabbat morning with her face still looking perfect. Lucianne believed that any plain t-shirt or jumper could and should be jazzed up simply by the addition of accessories. Lucianne was passionate about vegetables and always tried to make me eat greener. Her latest attempt was kale. By midday on a Friday, Lucianne would have made food for the whole of Shabbat, including separate catering for the vegetarians, pescatarians, and meat eaters in the house. Finally, during Lucianne's last visit to London, during which she stayed with my family, she gave us a gratitude book. The idea being that in it, we would each write a daily message of gratitude and thanks about each other. Lucianne wanted us to take each other not to take each other for granted, and to be thankful for every single day. I will try to live out this message and countless more taught to me by my darling sister every day in her memory. הרב אליהו אידלברג, ראש ישיבת אורות יהודה באפרת, המקום בו לוסי לימדה בשנתיים האחרונות. לוסי יקרה, משפחתי המדהימה, וכל שאר המשפחה הרחבה. אנחנו בעיצומם של ימי הפסח. בין היציאה ממצרים לקריאת ים סוף, הלילה, בשביעי של פסח. חג של תהליך, חג של ניסים גדולים, חג של יציאה מעבדות לחירות, לשיר, להלל, לזמר, לרקוד, וליהנות מאביב הפורח בכל פינה סביבנו. חג הפסח הוא חג העצמאות מן התורה, החג שבו מתבררת זהותנו הלאומית וזכותנו על הארץ הזאת. ואנחנו עומדים כבר כמה ימים, והלב ממען להאמין, והשכל מסרב לקבל את הגזרות הקשות. אותך, אדוני, כי ענפת בי. המורה לוסי, הימים האחרונים שלך ביטו את מה שהיית עבור הצוות והתלמידים בישיבה. ביום האחרון ללימודים, לפני היציאה לחופשת פסח, הייתה מתכונת באנגלית לתלמידי שכבת י' ד'. התלמידים יצאו משם באורות. רבים מהם קיבלו את האור הזה מהאור המיוחד והעילה שעטפה אותך כל הזמן. תלמידים לא האמינו שאחרי שרדפת אחריהם והצעת עוד ועוד הזדמנויות בכיתה בישיבה או בבית בזמנך האישי, הם יוציאו ציונים כל כך גבוהים
וזה מה שקרה. הם היו בהלם מהתוצאות של המתכונת, וכולנו בהלם ממה שהראה. כך, בחטף, על ידי בן אבלה שכתב חיים של אימא ושתי בנותיה מאיה ורינה. אחד המחנכים, הרמים, סיפר איך שיתפת אותו בחדר מורים, באירוע מורכב. הוא הרגיש שהאירוע דורש התייחסות מיידית, הוא נשך את השפתיים והתכווץ, ואת, באור גדול וחיוך ענק על השפתיים, ממשיכה לשוחח על העניין כאילו התמיד רק צריך להבין מה גודל נשמתו. התמיד רק צריך מענה למשהו רגשי שיושב עליו, ובכך היית עסוקה. תלמיד אחד כתב, כשבאת לשיעור מבחן לפני שנתיים בישיבה, הוא קלט שאת המורה שתובילי אותו ואת חבריו להצלחה. הוא דאג שכולם יעשו הכל, שהשיעור יהיה מושלם, ותהיי המורה שלהם. הוא וחבריו יודעים שההצלחה שלהם היא בזכות כל הערכים שהבאת איתך, שבכלל לא קשורים להוראת אנגלית. התלמידים כותבים ומעלים באמצעי הדיגיטל השונים על מה הענק להם, שהוא הרבה יותר ממה שאפשר לבטא במילים. כולם מציינים את המסירות הענקית, את הפרגון האינסופי, את האמונה שהם מסוגלים, ושרק במשהו קטן עומד בדרך, וביחד תמצאו את הדרך. כולם מציינים את ההגעה שלך לכיתה לפני שהתלמידים נמצאים בה. חיכית להם, רצית בטובתם, ועשית דברים משוגעים כדי לקדם אותם. הייתה לך אמונה גדולה ומהירה, ואנחנו היינו בטוחים שעם כוחות אמונה ואופטימיות כזו גדולה, תתגברי על הפציעה האנושה. לא עלה בדעתנו שנהיה כאן יומיים אחרי קבורת מאיה ורינה. הייתה לך יכולת נדירה להתחיל כל שיעור בכל פעם, ולתת לתלמידים שיחזבו עוד הזדמנות נוספת. זו יכולת שתלמידים החשיבו ולא הבינו מאין את שואבת את הכוח לכך. תלמידים עמדו מול העוצמה והאצילות הזו. הם העריכו אותה, וחלקם מצטערים שפספסו את ההזדמנות הפשוטה לומר לך על כך תודה. בבקרים בדרכי לישיבה לתפילת שחרית, ראיתי אותך עושה הליכות מוקדמות ברחובות מתתיהו הכהן, או פיתום הקטורת, תמיד נמרצת, תמיד עם עוד חברה, ולאו דווקא אותה החברה. הנמרצות, החברות, האצילות, טוב הלב, האמונה באדם והאופטימיות שלך, שהיו כל כך מאפיינים אותך, קבור בחדר המורים שלנו. את המורה לחיים שגרמת לנו להוסיף תפילה בימים האחרונים. לימדת גם בימים האלו את גודל האמונה דרך המשפחה הנפלאה שלך, שמפיצה כל כך הרבה אור, אמונה ותקווה לכולנו. תודה שזכינו בך. תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים, עד ובא לציון גואל. הרב יאיר בינשטוק, רב קהילה זית רענן, בית הכנסת ומשפחת די, מתפללים כל שבת. אתמול בערב התכנסו מאות של חברי הקהילה, אנשי אפרת, הנוער הנפלא שלנו, דיברנו, שרנו בבית הכנסת אל תוך הלילה. אבל אחד מהשירים היה עוצמתי במיוחד. שרנו בשמו של רבי נחמן מברסלב, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. אתמול לוסי, המילים הללו קיבלו משמעות ממש לא פשוטה. אתמול, כשהתבשרנו על אפתך, זה היה ממש הסתרה שבתוך ההסתרה. כאב שבתוך כאב. אבל הניסיון הזה, לוסי, כשהוא מואר באור שלך, מביא אותנו לגבהים אדירים. שאפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, כן, גם שם נמצא אבא, השם יתברך. מחבק אותנו,
חבק אותנו חזק, מרים ומעצים אותנו ואת כל עם ישראל. אנשים שאלו אותי איך יכולנו לפתוח את הבוקר הזה בתפילת הליל גדולה כל כך בבית הכנסת, עם שירה חזקה ועוצמתית כל כך. הרי אנחנו בעיצומו של חג פסח, יש עלינו חובה קדושה להיות ברוממות של שמחה, אבל איך אפשר? נכון, זה לא קל. יש פיוט שאומרים בהרבה עדות בראש השנה, עין במר בוכה ולב שמח, כן, והנעקד והמזבח. ועל השאלה איך אפשר לבכות מכאבים כל כך גדולים וביחד לשיר את ההלל, אני אומר נכון שהכאב עצום, האובדן בלתי נתפס. אבל כשעמדנו היום בבוקר ושרנו את ההלל, הייתה נחמה שנבעה מהמקום שיש לכל יהודי ולכל אדם באשר הוא, שגם ברגעים קשים כל כך, יש לנו למי לבכות. יש לנו אבא בשמיים, שגם ברגעים הכי קשים, וגם אם יהיו שאלות שלעולם לא יהיו לנו תשובות, לפחות יש לנו כתובת להפנות עליה את השאלות שלנו. אתמול שאלו אותי באחד מרשתות התקשורת, האם פעם שאלתי את לוסי וליו, האם לא היה קשה לעזוב את הכל ולעלות לארץ ישראל, האם הן מחשבות לחזור בחזרה ללונדון. אמרתי להם בחצי חיוך שנדמה לי שפעם עשיתי את הטעות הזאת, והעליתי את זה בפניהם. התגובה שקיבלתי הייתה נחושה באופן מפתיע. מה יש לנו לחפש שם? כאן, ארץ ישראל, זה הבית שלנו. יש אנשים ששרים על כך שבלונדון יש יותר. יותר סרטים, אולי מוזיקה טובה. אבל לוסי, את לא חיכית ללונדון. את וליו בדיוק כמו אברהם ושרה. קיימתם את לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. באתם אל הארץ אשר עיני השם אלוקיך בה. לימדתם אותנו שכאן יש יותר. יותר משמעות. יותר חיבור. יותר אלוקות, יותר קדושה. ובאתם לטעת שורשים עמוקים של קדושה, אהבה וחסד. לוסי, את דמות חינוכית ראשונה במעלה. וכל מי ששואל איך אפשר לגדל בית כזה, של כל כך הרבה אהבה והכלה לכל אדם. בית שבו מגדלים משפחה לתפארת, שכמו שסופר, נכנסת לבית הכנסת לתפילה בכל שבת, כמלכה מלווה בבנותיה הנסיכות, שלא מפסיקה לארגן שיעורי תורה ועשיית חסד. רואה את דמותך, כשאת יודעת מיה, ואת יודעת בבהירות את הדרך. את מרשה לעצמך להיות מוארת באור של משמעות אלוקית. אז יש לך את הכוחות לקבל ולהכיל, לשמוע, להקשיב לכל מי שנמצא, גם אם בקצה האחר והרחוק כל כך, מבלי לאבד את הבסיס העמוק והיציב שלך. להוסיף לדמותך גם את קומתו של האחר. לוסי, את היית הדבק שחיבר כל כך הרבה קצוות בקהילה. את חושפת את הנשק הסודי החזק ביותר שיש לעם שלנו מול האיומים הגדולים ביותר. את הביחד שלנו. אין דבר בעולם שיוכל לעם הזה, שלמרות הקושי והכיתוב, לא שוכח שאנשים, אחים אנחנו, לא רק תחת איום הטרור. אחים זה לא דבר שנמצא שם רק שמבחוץ מאיימים עלינו. אחים זה לתמיד, זה לנצח, בכל מצב. גם אם רבים וגם אם לא מסכימים, אנחנו אחים. זו הייתה תמיד. אני רוצה בשם כל הקהילה המופלאה שלנו להודות לך על שנים מופלאות, שבהם היית באור גדול כל כך. אני מבקש סליחה אם לא נהגנו בך במעלה ראויה לך, ראויה לנו. לכי בשלום, לכי בשלום על משכבך, ותהיה נפשך צרורה בצרור החיים. ליאו, אתה פתחת את הספידים לפני יומיים על מאיה ורינה היקרות והקדושות. עכשיו אתה מסיים את הספידים
על לוסי, אשתך היקרה והקדושה. For that Ila is requested to join in the following words. Ani ma'amin speech at your 50th birthday. And now this. Lucy, you were a great companion for everyone, but for me, you were my best friend. We were each other's. We literally traveled the world together. We made Aliyah together. We built a new life for ourselves in the promised land. You would frequently say that you couldn't imagine living anywhere else, nor could I. Even now, especially now. What a warm embrace we felt from the people of Efrat, from Gush Etzion, from Israel, and worldwide. During COVID, we spent so much time together during the lockdowns, we would sneak down the 60 highway, which was completely empty, and head off to the Dead Sea, where we hiked every riverbed, following the advice of hiking in the Holy Land. That was your passion, Lucy. And you made it mine. So much so that for my 50th birthday last year, you took me to the Lower Darja walk with a 30-meter rope climbing down 20 dangerous waterfalls in March 2022. That day at Darja, there was a group of fit Israeli soldiers and us. You were proud of the achievement, but swore you would never do it again. Lucy, you'll never be doing that again. In any case, when COVID ended, we made a decision. We would reduce our working week to 4 days and go hiking on Thursdays with one another. And so we did, every week for the last 2.5 years. Recently, I started feeling a little guilty for having so much time off and would work and do a couple of hours of maths class preparation in the afternoons. Now I wish I'd taken every Sunday, Monday, Tuesday, and Wednesday as well. You were so generous. You trained to be a new mother counselor and visited a new mother and baby weekly in Efrat to give her support. You mentored a new teacher in Jerusalem, Zooming him weekly, sometimes 2 or 3 times, to help him get the ropes. You organized the Shabbat Shiur for women in our neighborhood, finding speakers and locations, and frequently in our home. We spent 6 years as a rabbinical couple in Hendon and Radlett, from 2008 to 2014. Those were wonderful years where we also had much time for one another. And I say rabbinical couple because you were the main event and I was just the occasional speaker. You brought people together in our home, arranging social events for festivals, bouncy castles for the kids on Chanukah, bringing 20 people around our Shabbat table most weeks, and I just made the odd sermon. And talking about Shabbat meals, your Friday night chicken soup recipe was a secret from me.
I was allowed to help on any dish except that. Then last Shabbat, you're marking National English Oral Proficiency Test. And we were so busy that you WhatsApped me the recipe and said, make it. Now I don't have to make the chicken soup alone, but at least it will be yours. You're an amazing mother. You described yourself as the CEO of the family and me as the COO. The kids had to participate in the home, laundry, cooking, washing up. You would tell me what you wanted the kids to do, and I would be the one to manage them. That way you thought they would resent me and not you for making them work. The problem was that they knew that I didn't have a clue what needed to be done, and so the task ultimately had to come from you. You thought that this would make the kids love you less. On the contrary, Lucy, because you got them to help, they loved you more. At the hospital yesterday, I saw a young couple with a few young children at the top of the escalators. They were getting a little annoyed with the children who were arguing with one another. I wanted to tell them to enjoy every minute, because you never know what tomorrow will bring. You were an excellent English teacher, as Rav Elias just told us. You began your training when we arrived back from Shlichut in 2014, and you worked while you learnt. You started off in some difficult schools, and with some difficult students, and at times I wanted to tell you just to quit. Then you found your pace. You clicked into the work and became the most inspiring of teachers. You used technology, you played games, you engaged the kids. You inspired me to take up teaching, and probably many others. You are magnetic. You believe the shortage of English teachers in Israel at the moment was a perfect opportunity for Anglos to make Aliyah. Today I understand you can start teaching English and learning to teach English at the same time, getting a decent salary from day one. You dreamt that there would be a wave of English Jews coming to live in Israel, including our families. Lucy, you cared about all of us, writing special notes for us, baking gluten-free cakes for me, and making delicious vegetarian food for Tali, veggie lasagna, veggie meatballs and rice, and we would come home from a day's work or at school or from school and find it sitting on the counter with a little note explaining how to heat it up. Lucy, I don't think I would have said this at your 50th, but I think it's appropriate now. You improved yourself throughout your life. I fell in love with you during a Tikkun Leil Shavuot, an all-life learning program that you put together at Oxford University Jewish Society. The rabbi had cancelled at the last minute, and you stepped up to arrange the students to speak from 10 p.m. through to 5 a.m. You said you fell in love with me because the speakers usually only had 20 minutes content for each hour slot, but I asked so many questions that it dragged on for an hour. The next day you were around at my friend's room to play bridge. Two of us were pitted against two math PhD students. We won. I overbid, you underbid, and together we somehow got it right. After 24 hours, I came back to London and told my elderly grandmother that I'd met the girl I was going to marry. Then you were 21 and I was 23. But you spent a year in Japan, so it took two more years to happen. Since then, Lucy, I admit I've continued to overbid. I was the one who stood up in shul. I was the one who spoke. I got the glory, even today. You continued to underbid. You were the one who did all the hard work, modestly, and got less acclaim, like today. But the strength for everything I did in my life came from you. From where will I get that strength now? Your favorite programs that we watched on the computer in bed at night were Bake Off, MasterChef, Pottery Throwdown, and The Sewing Bee. These were all about people doing things that they were passionate about and doing them extremely well. We both loved the passion that amateurs had for their hobby, cooking, pottery, sewing. And when you see someone with passion, their enthusiasm rubs off on you. In the words of our sages, what comes from the heart speaks to the heart. And you were so passionate about Maya, Karen, Tali, Rita, and Yehuda, and you shared your passions with them. Your passion for life has rubbed off on them,
And that will be one of the major factors pulling us through all of this. In the Song of Songs, we read on Shabbat, the lover is trying to contact his bride, and he knocks on her door. Kol dodi dofek. She really wants to greet him, but it takes her time to organize herself. And by the time she gets to the door, he's left. Dodi chamak avar. She thinks that he thinks that she no longer loves him. But Lucy, I will continue to knock and to wait. And I will never take your absence as a sign that our love has burnt out. In the Eshet Chayil that we sing every Friday night around our table, and we sang by your bedside together yesterday afternoon, it states, Kamu b'nei v'asua ba'ala v'ayala. Her children rise and acclaim her, and her husband praises her. Lucy, I am so sorry, but in your lifetime, we didn't say these things. You wouldn't have even have allowed us to. Why did it take until now for us to praise you? You were airlifted from the murder scene. I can't imagine the pain, physical and mental, if you were conscious in any way for that journey. On Sunday, I talked about looking at the good. Lucy, I have a choice. I could lament over the next 25 years of marriage that I've lost, but I actually feel blessed to have had 25 years of a beautiful marriage with you. By Friday, your life was at its peak. You'd really gotten your 7 F's in order, those being friends, family, fitness, Frumkeit, function, finances, and flame. When we occasionally had an evening out for dinner together, we would go through them all, each of us separately, one by one, and score how our life was progressing against these 7 important dimensions. We knew that we could never have all 7 perfect at once, since spending time with family means spending less time with friends, and spending more time at work means having less time for one another. But precisely last week, you seemed at complete balance for the first time. Not me, but you, bizarre. Non-Jewish friends of mine have asked why you put simple stones on the grave when we visit, and not expensive flowers. I don't know the official answer, but my father gave me some of his wisdom once, and it seems to be spot on. He told me, you have to treat somebody well while they're alive, so that when they're no longer here, you feel no regrets. You mustn't feel, I wish I'd just told her, I wish I'd just done that. If so, you don't need expensive flowers on the grave. Spend the money on someone who's alive. Give it to charity. The stone is enough to show you care. Lucy, I know you know I love you. I know you know we all love you. Stones today will be enough. You didn't always like your Hebrew name, Leah. Leah was the less loved wife of Jacob. He preferred Rachel. Why did you have to be named after the second best? But then you realized, with the Joseph thing, and all that preferential treatment of one of Rachel's sons, Jacob and Rachel caused much animosity amongst the family. Leah was far more even-handed with her kids, and they all felt her love equally. Mashiach, the Messiah, will come from the tribe of Judah, Leah's son, not from Rachel. And one thing more. Leah, who was second best in her lifetime, was buried in the double grave with Jacob in our holy city of Hebron, not Rachel. And our double grave will soon be half full next to the girls, just 50 years too early. Lucy, did we fight? Sure we fought, and in front of the kids. You felt that was good, that they should know that in a relationship, fighting is natural. It's part of growing together. God forbid the children should marry and break up after the first major argument because they felt it wasn't working. We always tried to keep to the rules of the Talmud, however, and make up before we went to sleep at night. The logic being that people used to die in their sleep, so make up while you can. At Seder night, I quoted David Sachs, previously scriptwriter for The Simpsons, now inspiring Baal Teshuva and pupil of the late Rabbi Shlomo Kalbach, from his Spotify podcast,
with his excellent command of English, he laments how we use many miswords, we misuse many words in our speech. We say, I need a new car, I need a new dress, I need a new phone. But he asks us to think about what we have. I have a close family, I have a loving wife, I have a warm community. And then he says, change the word have for the word need, and the word need for the word want. I want a new dress, I don't really need it. I want a new phone, I don't need it. And likewise, I need a close family. The things that I have, I need. I need a warm community. What we have is what we need. What we say we need is what we want. So Lucy, I need you back, translates to Lucy, I want you back. And I have three beautiful children, translates to, I need three beautiful children. It sounds like a small change, but it really helps when you can't sleep at night. I'm learning from this, appreciate what you have now. You can never assume it will be there tomorrow. Lucy had another little discussion topic which we would regularly bring up at the Shabbat table when the kids were younger. We should have continued it many more years. The late Chief Rabbi, Lord Jonathan Sacks, once instructed us to ask three questions around the family table. What did you do for someone today? What did someone do for you today? And what did Hashem do for you today? Try it, it's amazing. It forces you to think about the important things in life and not the day-to-day stuff. What Rabbi Sacks calls eulogy values, not the resume values. Well, what did I do for someone today? Lucy, I'm eulogizing you. What did someone do for me today? The list is too long, but thank you to all of you who have been there for us. What did Hashem do for me today? He brought us to live in Israel to make our lives here. He gave us all of you, the Jewish people, and many non-Jewish people who have come out in force to support us at this time. Danya Siedel-Kiesing is a very good friend of Lucy, an example to all of us. When COVID struck, she had to quit her job as a Dutch-speaking tour guide and decided to volunteer 40 to 80 hours a week for Mada, the Israeli ambulance service, as a driver. She was at Ein Kerem last night, and she posted me this message that she wanted me to read out. These are her words. I hope it's okay, I'm writing, I don't know who else to tell. I'm sitting in Chadar Leda, the birthing rooms, on a shift. We have no mavrimim, anesthetists. They are all in surgeries, bringing life to people who will, please God, live long, healthy lives. Thanks to Lucy and Leo and their beautiful, brave family. I've been crying on and off since I came to work, but I'm not useless. I have power to help the women in pain cope, to pray for the women of Israel, for the mothers and the fathers and the sisters and the brothers and the friends who need Hashem's help more than ever, for all of Am Yisrael to bring us back, to not feel lost, to feel Hashem's power and admit we are powerless to control it all, and to give it up to Him with love and hope and faith. For this I pray tonight in the Chadar Leda birthing rooms with no maridimim, no anesthetists. Thank you to everyone who's pouring in love. These day, if nothing else, was a tremendous nachama, comfort to us. When I woke up in the middle of the night multiple times and checked my Facebook with so many smiling faces with Israeli flags from all over the world. Mayor Revivi, the Efrat that you've helped to create is providing us with incredible strength. When we left our home and traveled through the streets of Efrat and had literally thousands of people waving flags as we passed by, we felt like the royal family at the coronation. But then we realized that no royal family would ever get such a warm greeting. The flag's social media post has been a way of enabling thousands of those outside of Efrat to get a small feel of the level of warmth that we have had inside our small but growing community. We are blessed to be part of this city. We are blessed to be part of Am Yisrael.
We're blessed to be part of humanity that's beginning to wake up and recognize its soul. Thank you for pouring in your love. I never was that sort of person. Lucy was. I don't deserve it, but she does. Maybe I'm just getting all of this in her merit. Yehuda said yesterday that we should never ask Lama, why? But we should ask Lama, for what reason? What do we do about it? Today we can possibly see what we can do, but we can never say, why us? Why Lucy? Why Rina? Why Maya? But we may answer possibly, why now? Because this week is a week of leaving slavery and learning to be free. Has this event unleashed a power? Is there a latent power in humanity that transcends the borders of all countries, religion, and politics? In an era where truth is defined by the number of likes, is there a higher truth, something that we can all sense? Were we born with a moral navigational system built in, but just never knew how to use it? Could it be there's a new awareness growing in humanity that we are all connected? Could it be that we all came from the same spark, that we all have the same moment of creation, that we are all one? Is there a higher truth than the one we read in our algorithmically generated newsfeeds? Could the timeless knowledge of our ancestors still have something to teach us so many thousands of years later? Were there things that they knew and we've forgotten but now need to be reminded of? Thousands of people have contacted me in the past few days, and I thank you all. But if people have time to contact me in their busy schedules, then how many of us also have the time to do one more thing for someone else who's alive and who would appreciate it even more? I want to conclude. You've been here long enough. I wondered if I would ask Lucy to make a blessing for all of us, what she might say. Number one, forgive. When you hold grudges, it only hurts you. Number two, apologize, even if it's not your fault. Maybe it appeared to be your fault, and if that's all it takes, so why not? Number three, don't get upset for too long. Rav Ephraim Goldberg, I quoted 2 days ago, calls it five for five. If in 5 years' time it's not going to be a big deal, then it doesn't deserve more than 5 minutes of your time today. Number four, be passionate about what you do. If not, change what you do. The first commandment in the Shulchan Aruch is, get out of bed in the morning like a lion. And I always wondered, how can you do that? Surely you can't be commanded to jump out of bed in the morning just to do that. If you don't want to jump out of bed, you won't. I think what it means is, find yourself an occupation, an activity that you're so passionate about that you want to jump out of bed in the morning. Number six, you don't have to be the best, you have to give it your best. Number seven, explore. Grow older, if you're so fortunate, but never grow up. There should always be a wonder in everything. Number eight, love all your children equally. We learned this from Leah. And then in the words of the late Chief Rabbi, love is something that is not a zero-sum game. The more you share, the more you have. Lucy, you shared your love, and you created so much love in exchange. Nothing will ever replace you. Your soul is part of my soul. Your lessons live on in Karen, Tali, and Yehuda, and in me. Your light has traveled across all of humanity in an instant. You held on so we could honor you individually and give you a unique send-off for a unique soul. A soul that has changed and will continue to change so many lives. May your soul be so bound up in the bond of everlasting life. Tehei nishmatah tzvorah b'tzvorah chayim. Amen.
הקביה במלא לומר, הסתכל בשלושה דברים, אין אתה בא לידי עבירה. דמי, אין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה דין חשבון. מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה דין חשבון, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אנחנו נורד עכשיו בבית העלמים, אני מבקש כל הצד השמאלי לפנות כדי שנוריד אותה שנייה בבקשה. אנחנו נעשה שלוש מעמדות, we will stop three times, each time we'll say קדיש, כל פעם אנחנו נאמר קדיש. אנשי מד"א ביקשו שנלך לאט, מאוד מחליק בחוץ, ושנזהה אחד בשני. חברים ידידים, קרובי משפחה, בבקשה. תעמדו פה, יהיה לכם את הפרם. תבוא אליך. Thank you.